בוקר טוב לכל המתבוננים. היום זה היום הראשון שלנו של הפעילויות פה ויום שני שלנו בלפלנד. מאוד נרגש. היום אנחנו כנראה נעשה את הגלישה לכלבי הסקי, שאתה יושב במסחלת והרבה כלבים רצים קדימה, וגם יכול להיות גלישה עם איילים. אותו דבר, אתה במסחלת והיעלים רצים קדימה. את כל זאת אני אנסה לתעד באמצעות מצלמת האקסטרים שלי, וזהו. החדר מאוד נחמד, מרגיל כזה, מקלחת טובה, אוכל גם מעולה, בופה כזה במלון. זהו, אני אתקן בהמשך.